שלום חברים, אנחנו עונים לשאלות בקבוצת הפייסבוק אזרחות רומנית ודרכון רומני, כל התשובות. יש פה שאלה של חבר אנונימי, שלום, האם תעודת מסע מרומניה של אב שכבר אינו בחיים, עוזרת באופן כלשהו להליך אזרחות? באתר שגרירות רומניה לא מצאתי, יש טופס למילוי בקשה לקבלת אזרחות מחדש. אז קודם כל תעודת מסע זה מסמך, שמי שיצא מרומניה החל משנות ה-50, כבר משנת 50, 51, מי שיצא בצורה חוקית, אז הוא יצא עם תעודת מסע. באותה תעודת מסע נרשם השם שלו, תאריך לידה, איפה הוא גר לפני זה, אם הוא יצא ביחד עם אשתו, אז פרטי האישה, פרטי הילדים הקטינים, והתאריך שבה הונפקה תעודת המסע. אנחנו לא יכולים ללמוד מאותה תעודת מסע, האם האזרחות נשמרה או לא נשמרה, אנחנו כן יודעים באופן כללי, לפי שנת העלייה, האם האזרחות נלקחה או לא. למשל, בתחילת שנות ה-50, 50 עד 52, בדרך כלל האזרחות נשמרה, ואילו לאחר מכן, בין 57 עד 63 וחלק מ-64, האנשים הולצו לוותר על האזרחות, ולכן האזרחות נלקחה. אבל מתעודת המסע כשלעצמה, אי אפשר לדעת בוודאות אם האזרחות נשמרה או לא נשמרה, ואם רוצים להיות בטוחים, חייבים לעשות בדיקה של סטטוס האזרחות. גם צריך לדעת שתעודת המסע אינה מחליפה את החובה להציג תעודת לידה, ולכן לא משנה באיזה הליך אנחנו, קודם כל צריך לוודא שיש לנו תעודת לידה, ואם אין, אז להוציא את תעודת הלידה. למידע נוסף, חפשו דניאל הרשקו בגוגל.